שיפור, יש שיפור. כל ילד, גם ילד שתלוי במכשיר הנשמה, צריך להיות בבית. זכותם של ההורים לגדל את ילדם בבית, ואנו יודעים שהתקדמותו והתפתחותו של ילד הכי טובה בבית. שירי הגיעה לאלין כדי שתוכל לעבור שיקום נשימתי. כשאתה נמצא בפגייה, הטיפול עובר לידי הרופאים והאחיות. ההורים נותרים די בחוץ. כאן באלין בעצם גילינו איך לטפל בה. אפשר לומר שהפגייה השאירה את שירי בחיים. אבל מי שנתן לה איכות חיים היה בית חולים אלין, על הצוות המדהים שבו. כל הזמן דחפו אותנו קדימה, לא לחשוש, לקחת אותה הביתה לביקור. ונתנו לנו בעצם את הביטחון שאנחנו מסוגלים לטפל בשירי. התהליך הרגשי אותו עוברים הוא תהליך מאוד לא פשוט. במקום לחזור לבית מהפגייה או מהיחידה לטיפול נמרץ, הם עוברים לבית חולים אחר, לבית חולים אלין, שהוא לא תמיד קרוב לבית. אנחנו לצידם להדרכה, תמיכה, ייעוץ, מתן מידע. כשילדתי אותו, הוא לא יכול לנשום לבד. לא הרגשתי שאני ילדתי ויש לי תינוק ראשון שאני אף פעם לא עשיתי לו מקלחת. אחרי 5 חודשים בסורוקה ובניתוחים, אמרו לנו שאנחנו נצטרך ללכת לשיקום בית חולים אלין בירושלים. אני האמת בכיתי, לא הייתי רוצה, לא יודעת מה זה בית חולים אלין. פעם הראשונה שעשיתי לו מקלחת זה ביום השני שהגענו לפה. אחרי 5 חודשים, זה היום הראשון שאני ילדתי. לשקם ילד מונשם זה לא רק לשקם את הריאות שלו. הוא לא צריך רק ללמוד לנשום, הוא גם כן צריך ללמוד איך הוא יכול לשחק עם הידיים שלו, איך הוא יכול ללכת על הרגליים, וגם כן איך הוא יכול לדבר ולאכול דרך הפה. אחרי אשפוז ממושך בטיפול נמרץ או בפגייה, לפעמים מאז שהילד נולד, יכול להיות קשה להורה לדמיין איך חוזרים הביתה עם ילד מונשם. במצב הזה גם הילד וגם המשפחה צריכים לעבור תהליך של שיקום, במטרה להשתחרר הביתה במצב פיזי משופר ועם תחושת ביטחון ביכולתם לטפל בילד בבית. המחלקה בנויה מסביב לרחבת הטיפולים בקונספט שלא קיים באף יחידת טיפול נמרץ בעולם. מבנה זה הינו חלק מהגישה ההוליסטית שלנו, שרואה את הילד לא רק כמישהו שזקוק להנשמה, אלא כילד שזקוק למשחק, לגלות את העולם, כמו כל ילד אחר. השהייה באלין בעצם החזירה לי את האימהות לשירי. כשהייתי מגיעה בבוקר, תמיד היא הייתה פותחת קריאת שמחה כזו, וזה היה ברור שהיא מאוד מעדיפה את חברתי, והיא מבינה שאני גורם קבוע ואוהב. מגיעים אלינו ילדים מכל הגילאים, מפגים ועד ילדים בגיל 22 שנים, סובלים מסיבוכי פגות, ממומים מולדים, מחלות עצב ושריר, או מתאונות שאירעות. השיקום נשימתי כולל כמובן לנסות לגמול מהנשמה במידת האפשר, לאפשר לילד שיעול, לאפשר לילד דיבור, ללמד את הילד ומשפחתו לטפל במצב הזה, ושיקום כללי שכולל פיזיותרפיה, פיזיותרפיה נשימתית כמובן, ריפוי בעיסוק, ניידות ממונעת, תקשורת, אכילה, פסיכולוגיה, עובדים סוציאליים. הצוות כולו בעבודת צוות מקדם את הילד כדי להגיע ולשלב אותו בבית חזרה בסביבה הטבעית שלו. We were very happy to find out that we were able to go home. We are able to go home and we actually did make it home. So that was a good thing. I remember the day we went home. It was like, you know, whoa, this life of
living in this like haze of what's going on is finally over. You know, we're home. I have my family with me again, all my kids in one little apartment that we live in over here, which is beautiful, and it was amazing. אני לא מפחדת, אני אעשה לו הכל מהלב, כי זהו, זה התינוק שלי, ואנחנו גם רוצים לטפל בו. רציתי לעבור עוד איתך ככה על כל המכשור ועל כל הדברים שאת צריכה לדעת, כן? כן. בסדר, יופי, כל הכבוד לך. וכל הדברים הזמנו בשבילכם, אז ככה את יכולה לטפל בו בדיוק בבית, כמו שפה את מטפלת בו. בסדר. יאללה, אז ביי. תחזיקו מעמד. ביי, יאמן. כל טוב ככה, טוב. ביי. אם יש איזשהו שאלות או בעיות, אז בבקשה תתקשר. בסדר. אוקיי? תודה רבה. בבקשה. ביי. להתראות. לומדים להכיר את הילדה, לשחק עם הילדה, להיות עם הילדה, לחבק אותה, לנשק אותה, וזה דבר גדול ועצום. שירי היום בבית, פורחת, ילדה שמחה, הולכת לבית ספר, ואנחנו מתפקדים כמשפחה.